אקשן! שלום לכם. אנחנו שמחים מאוד שבחרתם וגם בחרתם להצטרף אלינו לקורס. אני פרופסור בני שור. ואני דוקטור אמיר רובינשטיין. אנחנו עומדים להתחיל את המסע המשותף שלנו בעולם מדעי המחשב. כבר היום תוכלו לענות על השאלות מה מסתתר מתחת למכסה המחשב, באיזה אופן הוא פועל, ומה הן חומרה ותוכנה. בסוף השיעור הזה תוכלו כבר לתת בעצמכם פקודות למחשב. זה אולי נשמע לכם הרבה או מפחיד, אבל אל תדאגו. אני ובני נלווה אתכם לאורך כל הדרך. קדימה, מתחילים. בואו נתחיל מהיסודות, ממש מהיסודות. מחשבים היום מסוגלים לבצע דברים מדהימים, אבל בבסיס של כל זה נמצא שילוב של תוכנה וחומרה. חומרה היא אוסף רכיבים אלקטרוניים זעירים שמאפשרים למחשב לעבוד, ותוכנה היא אוסף תוכניות שרצות על החומרה. בואו נסתכל בעצמנו בחומרה. נוריד את הכיסוי החיצוני של המחשב. נתחיל בזה שנוריד את הכיסוי החיצוני של המחשב. מברג. אל תעשו את זה בבית אם אתם רוצים שהמחשב שלכם יישאר בחיים. כמו שאפשר לראות, בתוך המחשב יש כל מיני רכיבים אלקטרוניים. אחד הרכיבים החיוניים הוא המעבד. זהו המנוע שעושה את העבודה. כלומר, מבצע או מריץ את התוכניות. הרכיב החיוני השני הוא, אתה יודע מה זה? איזה? הזיכרון. כל הרכיבים האלקטרוניים הם חלק מהחומרה של המחשב. על החומרה רצות תוכניות מסוגים שונים. אוסף התוכניות האלו הן התוכנה של המחשב. כל תוכנית היא סדרת פקודות בשפה מיוחדת המובנת למחשב ונקראת שפת תכנות. רצף הפקודות גורם למחשב לבצע פעולות בשלל תחומים. למשל, הצגה של משחק מחשב, חישוב נתיב מומלץ לנסיעה דרך הפקקים, זיהוי פנים ועוד ועוד ועוד. אוקיי, אז הבנו מהי חומרה ומהי תוכנה. אבל מה הקשר ביניהם? ברמה הפשוטה ביותר, הכל עניין של מתחים חשמליים והולכת חשמל. לרכיבים הבסיסיים של החומרה יש שני מצבים. האם יש או אין הולכת חשמל, כמו מתג של אור. המצבים החשמליים האלו מפורשים כ-0 ו-1. במהלך מורכב מתורגמים האפסים והאחדים על ידי התוכנה למספרים, אותיות וגם פקודות ותוכניות מחשב. הרכיב הבסיסי בחומרה שבו מיוצגים אותם אפסים ואחדים הוא הטרנזיסטור. בזיכרון של המחשב יש מיליארדי טרנזיסטורים זעירים. אלו רכיבים מאוד קטנים שכדי לראות אותם צריך מיקרוסקופ מאוד חזק. כל טרנזיסטור יכול להיות באחד משני מצבים, דולק או כבוי. אותם אנחנו מסמנים ב-0 או 1. הערכים 0 ו-1 נקראים באנגלית ביטס. זה קיצור של binary digits. השם הזה הוא עתק בלי שינוי בעברית לביטים או סיביות. אם כל מה שמחשבים היו עושים זה להפוך 0 ל-1 וחזרה, לא היינו מגיעים רחוק. מהנדסי המחשבים הבינו כבר לפני 70 שנה כיצד להשתמש באפסים ואחדים כדי לייצג עצמים מורכבים יותר. כדי להבין זאת, נתחיל בעיצוב של מספרים, כמו 15 או 79, באמצעות ביטים. נדגים זאת באמצעות קלפים.